Nei el Yeshua si eftach v'lo yefchod, ki ozi v'zimnos yadinoi v'hi li lishua, ושבתי מים וסוסה ממייני הישועה. לדינוי הישועה, למחו וחוסה חוסה, לדינוי צבוי סימון ומתגבלנו. אלוהי יקיף סל, לדינוי צבוי, אשרי אדם מתח בוך. הדינוי הישיע המלך יעננו ויום קרנו. ליהודים היסוירה ושמחה וסוסה ויקר, כן תהיה לנו כסי שהוא יססה בשם הדינוי יקרוב. Sabrim baronan barachato adinoi, Eloheinu malach ha'olam, boirei pri ha'gofen. Barachato adinoi, Eloheinu malach ha'olam, boirei miyayirei ha'esh. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המבדיל בין קודש לחיל בין אל החשך בין ישראל אלוהים בין ימי שביעי לששת ימי המעשה ברוך אתה אדוני המבדיל בין קודש לחיל Agute boch, agut yante, agut yante, agut yante. Shana tova, b'shalot tovot, b'kol am Yisrael. Shana tova. Mevarech bracha achrona. עלינו לשבח לאדון הכל. Amen. Amen.